בשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת צו. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקדמו. ולבש הכהן מדובד, מכבש לבד, נדבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל לאש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. פושט את ברדיו ולבש ברדים אחרים, והוציא את הדשן מחוץ למחנה למקום טהור. האש על המזבח דוקת בו לא תכבה. וירא עליה הכהן עצים בבוקר ובבוקר, וברך עליה העולה והכתיר עליה חנבי אשר ימים. אש! תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. כן. כאן למעשה, בפרשה הזאת כתוב מילת צו. ורש"י מביא במקום, אין צו אלא לשון זירוז. צו זה לזרז. מה קרה שצריך פה לזרז? אומר רש"י, מאחר ומדובר פה על פרשת עולה, וכל מקום שיש בו חסרון כיס צריך זירוז. מה זה חסרון כיס? צריך להכניס יד לכיס להוציא כסף. אף אחד לא אוהב להכניס יד לכיס ולהוציא כסף. טבע האדם שהוא מחובר לכסף שלו, אז צריך זירוז. ומה יש פה בקורבן עולה? בדרך כלל כהן שהוא עובד ומקבל בשר, לאכול, חזה ושוק. אז, ובכלל, בקורבן חטאת, אז הכהנים אוכלים הכל. כהנים אוכלים, בעלים מתכפרים. אז הכהנים אוהבים את הקורבן הזה, למה יש בזה חר, מה שנקרא, שמה לאכול. שוקרים לקורבן עולה, צו את הארון, זאת תורת העולה, היא העולה. פה אין מה לאכול, זה הכל המזבח, הכל נשרף. לא נשאר כלום, חוץ מעור העולה, לכהן המקריב אותה לא תהיה. הוא מקבל עור, חזק וברוך. זה מה שנשאר לו, עור, יעשה שטיח. אבל משהו לשים בפנים, אין. אין משהו לבלע. אז הכהן מטבעו, אלא זה בא לי עם עולה עכשיו. אלא בא לי קצת לנפנף, לאכול בשר. אז מטבע הדברים זה קצת נהיה קריר. קראנו פרשת שבוע, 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 שקראנו בפרשת זכור, אשר קרחה בדרך. דרך עבודת השם, רבותי יצרה, כל הזמן עושה לקרר. בפרט במקומות האלה שאין, מה שנקרא, חסר בשר, אין בשר. אין משהו ממשי שאני יכול לתפוס. יש אנשים אומרים, אתה יודע איך אני אוהב את פסח? אני אוהב את החג הזה. מה הוא אוהב? אוהב את האוכל. אוהב את החג. אוהב את האוכל, אוהב את... בסדר. אז הוא אוהב את פסח, והוא אוהב את סוכות, והוא אוהב... אבל... ללכת ולקחת מצווה, למשל, כמו לולב, כמו תפילין, כמו... כמה אני ערני שמה? רבותיי, דעו לכם, זאת תורת העולה. הקורבן הכי מובחר, הכי גבוה, למעלה, למעלה זה עולה, כי היא עולה כולה כליל. כשיש לאדם, רבותיי, עבודה לעשות עם הבורא יתברך, כמה שיש לו פחות נגיעה במעשה שהוא מקבל משהו, זה הרבה יותר גבוה. וזה העולה. היא העולה. היא העולה, זה העולה, זה הקורבן הגדול. צריך זירוז. כשיש חסרון כיס, רבותיי, צריך זירוז. פה לא מדובר על הוצאה מהכיס, פה מדובר על מניעת רווח. הוא לא מוציא מהכיס שלו, הוא לא, פשוט לא מקבל. אבל לא הדברים קל וחומר שאתה הולך להוציא מהכיס שלך, כמו עכשיו, לפני פורים. הוא משלוח מנות, עולה כסף. טענות לאביונים, עולה כסף. זה אחרי מחצית השקל, עולה כסף. זה לא נגמר, חכה, יגמר פורים, עוד מעט יגיע, הלו, קיום חד פסחא. עכשיו, עכשיו שילמנו הכל. הלו, עכשיו צריך לדאוג לעניים לגלי פסח. דאגנו להם לפורים, שנדאג להם לפסח. בקיצור, רבותיי, יש עבודה. וזה משגע את הבן אדם. ואחר כך, זה לא רק זה, יש את המצאות של סעודת פורים. תקנה בשר, תקנה יין, תקנה אוכל, תקנה סלטים, תקנה לחם, תקנה פיתו, תקנה זה. זה כסף, תקנה שתייה. בפסח, או-הו, צריך לקנות, לחלק מעות לאביונים שיהיה להם מה לעשות. ואתה צריך לקנות מצות, ואתה צריך לקנות יינות, ואתה צריך לקנות כל האוכל אחר, כי זה הכל קשר לפסח. ואתה צריך לקנות בגדים, ואתה צריך לקנות, או-הו, זה נהיה כמו איזה משהו שאדם... בניי לבו עליי ואני פורע, אמר הקדוש ברוך הוא. בניי לבו עליי ואני פורע וקדשו קדושת היום, הכל עליי. כל מזונותיו של אדם קצובים מתשרי ועד תשרי חוץ מתשרי. מתשרי עד תשרי זה ראש השנה. עד ראש השנה כשמקצים לך כמה יהיה לך. חוץ מתשרי
חוץ מדברים הללו שהם מחוץ לחשבון שהשם מחזיר. תף, זה. אדם משלם כסף שהבנים שלו ילמדו תורה, למוסדות, או למורה פרטי, או לכל דבר כזה או אחר, כדי לזרז את הבן 30 מהתורה. זה חזרה. אחר כך, שין, זה שבתות. זה מחוץ לחשבון. מה הוצאת על שבת? חוזר, לבוא עליי ואני פורע. רש, ראשי חודשים. יהוד, ימים טובים, כל הדברים הללו שאתה מוציא, השם מחזיר לו. אז זה צריכים לדעת, רבותיי, כל מה שעולה לך כסף בעולם הזה, קודם כל תדע לעצמך. זה דבר נעלה. שילמת. שילמת, התחברת למצווה. אתם יודעים שרבנו הארי כותב שלא טוב שאדם יעשה מצווה בחינם. אפילו הביאו לך, לא יודע מה, אתרוג בחינם. תן לו אפילו שקל. אומר, אם לא, נחזים בזה הסתרה אחרה. כך אומר רבנו הארי. תמיד תשלם. מה שלא יביאו לך, תן משהו. אפילו הוא רוצה לתת לך, כזה טוב. בשבילי, קח שקל. העיקר, שילמת משהו. זאת אומרת, רבותיי, כשאני קונה את זה בדמים, זה נהיה חלק מהמציאות שלי. זה נהיה הדם שלך בתוכו. דמים, לא סתם קורא לכסף דמים. לאחר שהדם של האדם נמצא בתוכו, הוא ישקה את דמו, אדם הולך לעבודה, מסכן את חייו. ישקה, עובדים לך קורתי עצים. טעות קטנה עומד. אחד עובד לך על דודים על הגג. יכול לפה למטה חס ושלום. השם שומר, ישתבח שמו לעד, תמיד ישמור את עם ישראל בכל מקום שהם. אבל כל דבר זה סכנה. אפילו אדם נוסע לעבודה. הדרך שלו זה גם לעבודה. חס ושלום, סכנת הדרכים. הוא מסכן, עובד על אופנוע. הוא כל רגע נתון, השם יצילנו. וכן על זה הדרך, אין מקום שאין בו סכנה. כל הדרכים בחזקת סכנה. אז כל שקל יש בפנים דם של הבן אדם. שזה גם כן אדם שגוזל, זה מאוד חמור. כן אורחות כל בוצע בצע, את נפש בעליו ייקח, אומרת הגמרא. אמר הקדוש ברוך הוא, כן אורחות כל בוצע בצע. מה זה בוצע בצע? בצע, זה בוצע, זה גנב. גנב זה אחד שבוצע, זה נקרא בוצע. כמו שכתוב שם, הוא בוצע ברך נעץ השם. מה זה בוצע ברך נעץ השם? הרי שגזל שאה חיטים, תחנה והפאה, ועשה ממנה פת. הוא ברך, ברוך אתה השם, המוציא לחם מן הארץ, אין זה מברך אלא מנעץ. שנאמר, הוא בוצע ברך, הוא בוצע. הוא בצע, הוא גנב, והוא ברך, נעץ השם. הוא חס ושלום כמו הפוך כלפי מעלה. אז מה אתה עושה? אז זה נקרא, רבותיי, הכסף נקרא דמים. ובשביל זה מי שגונב מחברו, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, כן, ארוחות כל בוצע בצע את נפש בעליו וכחמה, הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, אתה חושב שאם גזלת מחבר שלך פרוטה, אני פרוטה לוקח ממך? את נפשך אני לוקח. שנאמר, כן, ארוחות כל בוצע בצע את נפש בעליו וכח. שם יצילנו. כסף זה לא דבר פשוט. כסף זה משהו שהוא צדיקים חבובים עליהם, ממונם מגופם. למה? יותר מגופם. למה? כי אם לא נהנים מהגזל. אין דבר כזה אצלו לגעת בכסף אסור. כסף קל. הלוואה בריבית, או אני יודע מה לגנוב ולגעת במשהו שאינו שלו, זה לא שייך. זה משהו שהוא 100% הדם שלו. אז בשביל זה הוא חביב עליו, כמו גופו. למה? כי יש פה את הדם שלו. לכן רבותיי, שאדם משלם על מצווה, ידע לעצמו כאילו שם את חלבו ודמו שם. אז אנחנו מפחדים, נבהלים. רבותיי, לא לפחד, לא להיבהל, הכל חוזר. ותדעו לכם, רבותיי, הדבר, הכסף היחידי, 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 לגמרי, שישאר לאדם לעולם הבא, זה לא אותו כסף שנשאר בחשבון בנק, זה הכסף לא שלך. הכסף שלך זה מה שישאר לך לעולם הבא, זה אותו כסף שנתת להוצאת מצוות, אותו כסף שנתת ללומדי תורה, התרומות שעשית לעניים, זה הכסף שישאר איתך לנצח, לעד ולעולמי עולמים. הגמרא מספרת מסכת בבא בתרא על מונבז המלך. מונבז, בתוך השם שלו גם רמוז, מונבז, ממון בז. הוא בז לממון. הוא היה מלך. ומה עשה? פיזר את כל הכסף שאבותיו המלכים אספו, היה מפזר על עניים. הוא אומר, מה אתה עושה? אתה השתגעת? אבותיך גנזו ככה בכסף, מפזר אותו? אמר להם, אתם לא הבנתם. אבותיי גנזו למטה, ואני גנזתי למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, ואני גנזתי בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שיד האדם יכולה לקחת לי, לגעת בו. אני גנזתי במקום אף אחד יכול לגנוב לי. זה מונבז המלך. הוא יודע איפה להשקיע. כסף היחידי שילווה את האדם אחרי 120 שלו, זה זה. הגמרא מספרת על, על, רש, על מי זה היה. זה היה, לא רש לקיש, זה היה רש לקיש, מי זה היה? מה מספרת עליו, חכם אחד לא זוכר מי זה היה, שהוא לפני שנפטר,
אז הוא אמר, וואי, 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 ועזבו לאחרים חילם. תראה מה השארתי בעולם הזה, והשארתי פה בעולם הזה. נו, מה הוא השאיר? בנקים בשוויץ? מה הוא השאיר? אומרת הגמרא, הוא השאיר קבה דמוריקה. מה זה קבה דמוריקה? 50 גרם קורקום. כלום לא השאיר, זה מה שהשאיר. אמר, חבל. ועזבו לאחרים חילם, עכשיו אני מוריש את זה לאחרים. אנשים משאירים פה מיליונים, ולא מלווה אותם שום דבר. הם מביאים לאדם בשעת הדין לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי אם תורה מצוות ומעשים טובים בלבד שנאמר והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. זה הדבר היחידי שינווה את האדם. אז אדם עושה חשבונות, איך להוציא, כמה להוציא. ודאי, יש יצר הרע. אבל כמה שיותר קשה, שכר יותר גדול. לפעמים צערה אגרה. ואדם בזה נמדד כמה הוא אוהב את השם יתברך. שאדם יהיה שמח במעשי המצוות. יעשה אותם בשמחה, לא בטוב, לא. עשה את זה בשמחה. כשהמצחה המצווה לעשית בשמחה, יש לה ערך אחר לגמרי. מעלתה גדולה ועצומה יותר. עשה את זה כמי שכפה הושט. כפרת, יש כאלה מוצאים, נותנים לה, אני אומרים כפרת עוונות. מה כפרת עוונות? בטח כפרת עוונות. זה ודאי מחפר עוונות. צדקה מחפרת עוון מאוד מאוד. כך כתוב שנבוכדנצר נגזר עליו להיות חיה, בעל חיים, בשדה נהיה דוב החמור, החמור הזה הפך לדוב. ושם דניאל הצדיק גילה לו, חטאך בצדקה פרוק. תפדה את החטאים שלך בצדקה, והוא חילק צדקה, ובשמיים הענישו דניאל למה הוא גילה לו את הסוד הזה. רבותיי, דעו לכם, זה צדקה תציל ממוות, זה בוודאי ככה. הגמרא אומרת ממוות ודאי, ככה הגמרא אומרת במסכת, הגמרא אומרת במסכת שבת, שצדקה תציל ממוות אפילו ממוות שהוא טבעי וממוות מצילה. הצלה ממש. והזוהר הקדוש אומר שאדם שהזדמן לו אני ונתן לו צדקה, אומר הזוהר הקדוש, מתנה שלחו לו מן השמיים. הוא לא יודע, נגזר עליו איזה מוות, איזה זה, ברגע אחד פדע את עצמו. במה בכמה שקלים, בנתינה קטנה, איזה דבר גדול. לכן רבותיי, בדבר שיש בו חיסרון כיס צריך זירוז. למה? כי טבע האדם הוא, מה פתאום שאני אתן? מה אני עבדתי על זה? נכון, בגלל שעבדת על זה. אתה נותן את זה כאילו נתת את הדם שלך, זה במקום הדם שלך. במקום שיקחו לך את הדם, אז לוקחים לך כסף. איזה כיף זה אם אדם היה יודע שיכול לבדות את הצרות שלו עם כסף? מי לא היה משלם? מי לא היה משלם? מי לא היה משלם? לכן רבותיי, כל אחד צריך לדעת. העולם הזה זה עולם חולף. נוסע. העולם הזה טס, לא נשאר ממנו כלום. לא נשאר ממנו כלום. הטובים והרעים, כולם רבותיי בסוף הולכים ונעלמים, דור הולך ודור בא, כולם הולכים. מה כן? מה כן יישאר מהעולם הזה? רק העולם הבא. רק אותם מעשים טובים שאדם עשה. רק אותם צדקות שאדם עשה. רק אותם לאותו רגעים של לימוד תורה זה מה שישאר לו. אותם רגעים שהיה התאמץ והיה קשה לו. אף זו עמדה, אני אומר שלמה אומר. תורה שלמדתי באף, בקושי, זה מה שיעמוד לך בימדים. תדעו לכם רבותיי, יש קשיים, יש קשיים, כן. ודאי. החוכמה היא להתגבר ולדלק מעליהן. החוכמה היא לדעת להרים את עצמי, להרים את עצמי מעל הקרקע. כן, כן, אני מישהו אחר, אני עבד הדיקות שבריחו. אני, יש לי כוחות לא רגילים. אתה מסתכל על צדיקים, מה הם עברו בחיים שלהם, ואתה לא מבין מניין הכוחות. כשאתה באמת מתחיל להבין מה זה תורה, או-הו, אתה מבין מאיפה הכוחות. כמה עברו, מי שאתם רוצים. על מי שלא תצביעו, איזה צדיק שלא תצביעו. כולם עברו, הרב שחס העיד על עצמו, אומר, יום אחד בעולם הזה לא ראיתי יום טוב. כך הוא אמר על עצמו. כל חייו איסורים. ואיך היה לומד תורה? הוא מספר על עצמו שכשהוא היה ילד, הוא היה יתום, ולא היה לו מה לאכול, והוא נמצא, והוא הלך לישיבה. לא היה לו כסף. הוא מספר שהוא היה מחכה שיגמרו את האוכל, הוא היה אוסף את כל החתיכות של הלחם שאנשים היו משאירים, בלי שאף אחד היה רואה, היה מקבץ אותם, והיה טובל את זה בתוך איזה קוסטה, וזה היה אוכל. זה היה אוכל, במשך יום שלם, זה מה שהיה אוכל, בלילה היה אוסף. היה לו בגד אחד. בגד אחד היה לו. היה בלילה, מחבש אותו, מחסה את עצמו בשמיכה שלא יראו אותו, מייבש אותו בבוקר לובש אותו. יום אחד נקרא לו החולצה, כל החולצה נקרא לו בגב. אף אחד לא הבין למה הוא עומד כל הזמן עם הגב לקיר, לא זז. ככה עומד. עם הגב שלא צמוד לקיר.
ראתה את זה איזו אישה אחת, קלטה מה שקורה, אחר קנתה לו בגד. איזה שמחה שמח. יום אחד, כשהרב שח היה פה ראש ישיבה בפונוביץ', עליו השלום שמרים על כל ישראל, אז הביאו לו איזה בחור אחד, ככה, חפיף כזה, מבין, לא מבין, יודע, לא יודע, כלום. האישה הזאת הייתה, קנתה לרב שח בבגדים, קנתה לו חולצה, אחר כך קנתה לו מכנסיים, דאגה לו לנעליים בחורף. ויום אחד מגיע הבחור הזה לרב שח. הרב שח מתחיל לשאול, מי אתה, מה אתה? הוא קולט שזה הנכד של אותה אישה שנפטרה שעזרה לו אז. עכשיו אף אחד לא יודע למה. הרב שח אומר, קיבלתי אותך. הרבנים של השיעורים אומרים, לא קיבלת אותה. זה לא היה לנו אבא אמינה אפילו שזה... סילה ישיבה, זה אפשר לשים אותו כאלה תפוחי אדמה במטבח, אולי. אז זה מה יעשה בישיבה? אמר להם הרב שח, הוא בישיבה. טוב, מי ידבר? שמו אותו בישיבה, אמרו, טוב, יהיה בישיבה, מה יעשה? יהיה כמו בתור עציץ. מה יעשה שם? הרב שח הביא מלמד, היה משלם לו כסף שילמד את הילד הזה. מישהו שאל אותו, הרב, תגיד לי, מה זה? מה, על מה אתה כל כך תורח על הילד הזה? משלם עליו, מה זה, הבן שלך? אמר להם, אני זוכר טובה. בזכות אמא שלו אני למדתי תורה. בזכות הסבתא שלו אני למדתי תורה. אז אני לא אדאג לו. ככה הרב שח לקח אותו כמו בן והעלה אותו מעלה מעלה. תראו מה, עברו את חיים לא פשוטים. והרב שח אומר על עצמו, לא היו לי בחיים ימים שנהניתי בהם והייתי מאושר בלימוד התורה כמו אותם ימים שהייתי עני ואביון והייתי בישיבה עם בגד אחד. זה היו הימים הכי מאושרים בחיים שלי. ככה הוא אומר על עצמו. הייתי לומד תורה ברמות שאין דברים כאלה. אז צריכים לדעת, רבותיי, שהאושר לא נמדד לפי מספרים. יש לו ככה ויש לו ככה, יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. אתם יודעים, רבי אלימלך מליז'נסק, עליו השלום שואל, הוא אומר, תגיד לי, כתוב אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, נכון? זאת אומרת, אפילו אדם מת, לא מגיע לחצי תאווה. זאת אומרת, לחצי הוא לא מגיע. צד שני, כתוב, יש לו מנה רוצה 200. יש לו 200 רוצה 400, זאת אומרת שחצי יש לו, שחצי אין לו. יש לו חצי, יש לו מנה, רוצה 200. אז יש לו חצי, יש לו במקום, מה זה מנה? מנה זה 100. יש לו 100, רוצה 200. זאת אומרת שחסר לו 100. אז יש לו חצי. אמר רבי אלימלך מליז'נסק, לא, אתה לא הבנת. יש לו מנה, רוצה עוד 200. לא יש לו מנה, רוצה 200, רוצה להגיע ל-200, רוצה עוד 200. יש לו 200, רוצה עוד 400. אז אין לו חצי. יש לו 400, רוצה עוד 800. אז אין לו גם חצי. גם חצי תאוותו בידו אינו. אז כל חייו הוא במרדף. אבל אדם שעוסק בתורה, ואדם שמסוגל לחלוק את מה שיש לו, אפילו את מה שאין לו עם האחר, זה תכונה של יהודי. זה תכונות של יהודי בישנים רחמנים וגומלי חסדים. זה נקרא ראשי תיבות גבר, גומל חסדים בישן רחמן. וזה עם ישראל לדורותיו. וזו המצווה שבפורים מככבת. מתנות לאביונים, משלוח מנות להסתכל ושילחו מנות לאין נכון לו. בוא נראה מי מסכן, למי אפשר לעזור. בוא נראה למי אני יכול לתת. בוא נראה מי צריך סיוע. זה אדם שדומה לשכינה. קדוש ברוך הוא את דקה אשכון. למי הקדוש ברוך הוא פונה? לאנשים השפלים, הנמוכים. שם הוא נמצא. אתם יודעים, בעל שם טוב הקדוש עליו שלום, פעם הגיע לאיזה עיר, וכולם רצו לארח אותו. אז זה היה שתי עשירים. עשיר אחד היה גם עשיר, גם תלמיד חכם. והשני היה עשיר גדול, אבל תלמיד חכם ממש לא. אז אותו עשיר שאולי התלמיד חכם הבין שהמערכה שלו מובסת מראש. בטח הבעל שם טוב ידח גם לזה, אצל זה שגם עשיר גם תלמיד חכם. וזה שהיה עשיר ותלמיד חכם היה בטוח שבצפו שם טוב היה אצלה, הוא כבר הכין את הכל. הבעל שם טוב אמר, אני הולך לזה שעשיר ולא תלמיד חכם. הוא לא, למה? אמר להם, אני אגיד לכם את האמת, אני הולך איפה שהקדוש ברוך הוא הולך. הוא שפל. הוא עכשיו הלב שלו נשבר, מרגיש שאין לו סיכוי שאני אבוא. וזה גאוותו שחקים, אני גם עשיר גם תלמיד חכם, שם אני לא הולך. הלך דווקא שם. השם שוכן בדקה, אנשים דקה, מדוכדך, הנמוך, השפל. הקדוש ברוך הוא עזב את כל הערים הגבוהים והלך לשכון על הר סיני. המן היה גבה לב. חשברוש היה גבה לב. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ותקרא את תפארת גדולתו ימים רבים ושמונים ומעט יום. אני ואפסיות. מה הוא הלך? הוציא כלי בית המקדש, החמור הזה, לשתות בהם יין. להראות אני אלוהים. חמור חמורותיי. זה מה שעושים הרשעים האלה. מה המן? רוב בנה וקניינה וכל מה שהיה לו. וכל זה איננו שווה לי. זה אדם ריק. זה אדם שרוצה הכל לבלע לעצמו. אני ואפסיות. הוא יכול להרוג עם שלם בלי להניד עפעף.
אמר נבל בליבו אל אלוהים. אבל תראו את מרדכי הצדיק. תראו את אסתר המלכה. תראו על מה אסתר חושבת. אסתר מפחדת מדבר אחד. אסתר מפחדת שעם ישראל עכשיו ישבו בשקט. ולא יעשו כלום. היא רוצה לגרום להם לזוז. לגרום להם להתפלל. אז מה עם ישראל עושים? עם ישראל יושבים בשקט. ואסתר מבינה שפה משהו לא תקין. מה היא עושה? היא הולכת ואומרת למלך שהיא רוצה לעשות משתה לאמן, שיבוא המלך והאמן. יבוא המלך והאמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. יבוא המלך והאמן היום ראשי תיבות י' כו' כ'. אין שם השם המגילה. אבל ראשי תיבות יש. למה דווקא פה רמזה את זה ב-י' כו' כ' דווקא באמן? יבוא המלך! ואמן, רבו שם, מבקש לך, תהיה שם במשתה הזה. תעזור לי. זה לא פשוט, אני עושה משהו שלא פשוט. ולמה עשתה את זה, שואלת הגמרא? כמה טעמים הביאה? אבל הטעם, אחד הטעמים הגדולים. אמרה אסתר, עם ישראל עכשיו מרגישים בטוחים. ואמן לא יכול להרוג אותנו, אחות לנו בבית המלך. מה אסתר מלכה יהודיה? אין איך יהרוג את העם של אשתו. אמרה אסתר, אני חייבת לשבור להם את המיתוס הזה. ומה אני אעשה? קרא לה לאמן. מיד למחרת כולם אמרו, ראיתם את הבוגדת הזאת? יאללה, היא עשתה קואליציה עם האמן הזה. היא איתו. אז אנשים אמרו, יאללה, עזבו אותה. בואו נרים עיניים למעלה. זה גרם לעם ישראל להתפלל. אסתר מסכנת את עצמה למען כלל ישראל. מה היא עושה? ותראו מה מרדכי. אני רוצה שנבין, אנחנו מפחדים על חסרון כיס, קל וחומר על חסרון חיינו, או על בריאותנו וכל דבר כזה או אחר שמגיעים לעשות מצוות. תראו איך מרדכי מתבטא באיזה מילים קשות. אני אומר לכם, רבותיי, זה מזעזע. מה אתה רוצה ממנה? הוא אומר לאתך, תראה לאסתר את, את מה שקורה. תראה מה קורה, איזה גזירה. והוא מבקש ממנה ללכת למלך להתחנן לו, על עמה ועל מולדתה. מה אסתר אומרת לו? תראה, יש כזה חוק במלכות. זה לא עושים מה שרוצים, אתה בא, נכנס למלך, אפילו שהיא שעת אשתו. מה תקרה? מי שבא למלך, בלי שהמלך קרא לו, אחד אתו להעמיד. ואני לא לקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. אז אני מצטערת, אני ממש מצטערת, אני לא יכולה לעצור. מה מרדכי שומע את הטיעון הזה, אתם יודעים מה הוא אומר? למי שלא יודע, אסתר הייתה אשתו של מרדכי. מי שלא יודע. הוא שולח לה ככה. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. אני שומע מהדברים שלך שאת שנתי. כאילו, מה אני אעשה? הוא לא קרא לי ואני לא יכולה ללכת ומה לעשות? זאת אומרת, אני מבין מהדברים שלך ש... שאת מבינה שמה לעשות, עם ישראל ילך ואני אשאר פה. כי אני מלכה, הרי אותי לא יארגו. מה הוא אומר לה? אל תדמי להימלט בית המלך מכל היהודים. תגידי, אני אמלט וכולם ילכו. כי הרי אם היית מבינה שגם את בסכנה, ודאי שהיית נכנסת, כי מה שלך להפסיד מלט תמותי, אז את הולכת. כי אם החרשת חרישי בעת הזאת, תקשיבו טוב, איזה מילים של אמונה וקור רוח מטורף של, של, של מנהיג. כי אם החרשת חרישי בעת הזאת, אם את עכשיו תשתקי ולא תעזרי, אז מה יהיה? רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. הקדוש ברוך הוא, הרבה אנשים אומרים, אני לא יעזור, אתה לא תעזור, רק שלי, אתה עוד בורק במערכת, אם אתה לא תעזור לישיבה, יבוא מישהו אחר ויעזור. מי שיפסיד את העזרה זה אתה, לא אני. אני אקבל אותה לישיבה. רק אתה הפסדת לעזור. עץ חיים הם מחזיקים בה. מי שמחזיק בעץ החיים הוא רק, זה עץ חיים בשבילו, שזה יגרום לו לחיות. אתה לא עשית טובה לאף אחד. התורה היא מרימה אותך ולא אתה מרים אותה. אז הוא אומר לה, מרדכי, תשמעי. אם אחרי שאתה אחרי שהיא בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. אם צריך להגיע, ישוע זה יגיע, לא ממך, אז זה מישהו אחר. ואת ובית אביך תובדו. מי שיובד פה מכל הסיפור זה את. את תזכרי חס ושלום לדורות עולם לדיראון, יכולת לעזור ולא עשית. ומי יודע, אם לעת כזאת הגעת למלכות. למה השם סיבב את כל זה שתהיה מלכה? רק לעת הזאת שתוכלי לעזור. ואת כל המטרה שלך שקיבלת את זה את לא עושה. אסתר שומעת. ולא אומרת, מה, איך הוא מדבר אליי? הוא לא מתבייש, לא רוצה לדבר איתם, תצק את הקשר. איזה אנשים, קטנוניות. אומרת לו אסתר חזרה, טוב,
לך כנוס את כל היהודים וצאו מעלי שלושת ימים ואל תחילו שלושת ימים לילה ויום. גם אני ונערותי יצאום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדד וכאשר עבדתי, עבדתי. מסרה עצמה למיטה. שלושה ימים ושלושה לילות רבותיי בליל הסדר. הם ישבו לצום, י' ג' בניסן התחיל לצום. והם צמו. י' ג' י' ד' את ו' צמו. לא אכלו, אל תאכלו, אומר המדרש. מצה, ואל תשתו יין, אין ליל הסדר. לצום. גם אני ונערותיי צום כן. שלושה ימים רבותיי אישה צמה. איך היא נראית? איך היא ניגשת למלך? איזה צבע יש לה בפרצוף? רבותיי, חזל אומרים כשאסתר הגיעה למלך, היא הייתה הולכת ליפול. פלחי שרת נזדמנו לה, זה מחזיק אותה, זה נותן לה שופך עליה חן וחסד. זה מעריך למלך את השרביט. וואה, כמה ניסים נעשו לה. והמלך, במצב כזה הורג בן אדם, זה משוגע, זה אחש בראש, זה בן אדם לא נורמלי. וואי, מי שיקרא מגילת אסתר, תרגום שני, איזה ביטויים, אולי 10 שורות רק ביטויים, פרעה, חשברו שמטומטם, דפוק, חמור, אהבל. אין מילה שלא כתבו עליו. מלך מטורף, מלך... פוטין צריך ללכת ללמוד קורסים אצל חשברו. משוגע לגמרי. כולם לא, לא... רבותיי, אסתר מגיעה, ונעשים לה ניסים, ואיך שאסתר מגיעה, ותישא חן וחסד לפניו. איך מרן הרב עובדיה אומר? הכפרה עליה, שימותו כולם. הרב היה אומר, איזה יפה. איך זכיתי לכזאת אישה? ואז הוא קיבל אותה, ואז הוא שמע את מה שהיא רוצה, ואז היא ביקשה, מה עם ישראל רואים? אחרי שצמים, מה הם מקבלים? חבר'ה, אסתר הצליחה להיכנס למלך. ומה נהיה? היא קבעה משתה עם המן. שזה צמנו, שתעשה שתי יממה? אתם יודעים איזה מטורף זה? כאילו, אתה הולך, תארו לעצמכם, זה ממש מזכיר לי. אנשים רצו, בוא נצביע לשקד, לבנט. מה הם מקבלים? זה ימין, מקבלים שמאל לתוך הפנים. מה זה? כן... הילד שקד, הילד שקר. מי? משקרים! בואי לה, גם זאת עבדה עלינו. תראה, פצמנו, מה קיבלנו? משתי עם המן. אבל רבותיי, כמו שאמרנו, כל זה היה מטרה אחת. תפסיקו להסתכל עליי. תפסיקו לסמוך עליי. תפסיקו. תרימו עיניים למעלה, תתחילו להתפלל. רבותיי, תדעו לכם, כשיש מסירות נפש, שאדם מזיז את הכל, ולא אכפת לו כלום, הוא עושה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולא מעניין אותו מה פה ומה שם, ופשוט משליך את נפשו מנגד, לכבוד עם ישראל, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד התורה. רבותיי, זה מעשה שאף פעם לא תמצאו בו. קטע של אי הצלחה, אין דבר כזה. אין צו אל הלשון זירוז, רבותיי, צריך להזדרז. צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם ברן, עם אש. ואש המזבח, כתוב פה במשך, ואש המזבח תוקד בו. למי? הפשט בפסוק זה במזבח. אש המזבח תוקד בו, אומרים בספרי החסידות, בו, בכהן. אש המזבח בתוך אחד תבער. לא על המזבח, בו! אתה תבער באש. אתה תהיה חי, אתה תעשה את המצוות בשמחה. אל תעשה אותם כמו מת. אל תעשה אותם כמו מת. תשמח. כתוב שיום הכיפורים הוא יום גדול ועצום. זוהר הקדוש בתיקוני הזוהר כותב, יום הכיפורים כפורים. חף הדמיון. הקטן נתלה בגדול. מי זה הקטן? כביכול יום הכיפורים הוא קטן, הוא בחף הדמיון. הוא הוא דומה לפורים. פורים מעליו. איך? איך ריבונו של עולם? פה אנשים צמים כמלאכים, לא אוכלים, לא שותים. כל היום בבית הכנסת מתפעלים, צעקות עד לב השמיים. תפילת נעילה כבר כולם בשיא השיאים. פה פורים, מה פורים? תגיד, אתה רציני. אוכלים, שותים, שותים יין. זה נפל פה, הוא נפל שם, זה הקי. זה מתפעל לך 18 לכיוון מערב. אתה רואה אנשים, אתה מדבר, מה הולך כאן? תגיד לי, אתה רציני? איך?
אתם יודעים, היה אחד מגדולי האדמו"רים אמר, לצערנו, שאנשים שמתחתנים, הם לא מבינים מה זה היום הזה של החתונה. הם מבזבזים את היום הזה. הם נוסעים לצילומים, נוסעים לים, לתפוס את השקיעה, הוא לא מבין שהוא הולך לשקוע גם הוא בעצמו. הוא תופס את השקיעה. הלו, יום החתונה של האדם, כתוב בספרים ש-70 שנה של יום כיפור, הם כולם, של כל החיים של האדם, 70, 80 שנה, כמה שהוא חי, לא יהיה כל ימי כיפור כמו היום הזה של יום הנישואין. כמה כוח שלו שמוכלים לו על הבנותם. אז אמר אחד מגדולי האדמו"רים, יום הנישואין זה יום כל כך גדול, שכל שנותיו של אדם שיעשה כיפור זה לא כמו היום הזה, אבל חבל שנתנו את היום הגדול הזה לילדים כל כך קטנים. לא יודעים להבין אותו. וגם בפורים. חג פורים זה חג גדול. איזה כוח יש ביום הזה, איזה כוח של תפילה, איזה כוח של בקשה, איזה כוח של תשובה. וואו! אפילו מעמד הר סיני, רבותיי, אם תשימו לב, בתוך פורים יש את כל החגים. בתוך פורים יש שבועות, יש סוכות, יש פסח, הכל בפנים. חג שבועות, קיבלו תורה. אבל איך קיבלו? עם הרקיקיקית, באונס. אם תקבלו את התורה, מותר ולאו שם תהיה קבורתם. פורים קיימו וקיבלו היהודים בלי זכר אונס. קיימו מה שקיבלו כבר. עם ישראל הסכים לקבל את התורה בשמחה, מה שלא קיבל מעמד הר סיני. עלתו גדולה ועצומה. זה פורים. זה יום של, של, של התחדשות של האדם כלפי הבורא. אנשים שותים, בוכים. שומע אנשים עושים תשובה מקירות ליבם. אני מדבר על מי שעושה את זה באמת כמו שצריך. יום פורים הוא יום גדול ועצום. אז אומר, אנשים שרים. חג פורים, חג גדול לילדים. עשו את זה חג של ילדים. זה לא חג גדול לילדים. מתי חג פורים זה חג גדול לגדולים ולצדיקים. זה חג שיש בו כוח אימים. שימו לב, כיפור, לפני כיפור אוכלים הרבה. יש מצווה לאכול, כל האוכל בתשעים, עליו כתוב כי נמצא תשעים ועשירי. יש מצווה לאכול הרבה בערב כיפור. ואחרי זה צום. פורים הוא הפוך. הוא מתחיל עם צום, תענית אסתר, ונכנסים לאכילה. אוכלים צמים, ואחרי זה אוכלים. יום כיפור, עושים כפרות. ומחלקים את הבשר של, של התרנגולים לעניים. יום פורים עושים משלוח מתנות לאבנים. יום פורים, מקים את המן. זה לא סתם ממצא, הרמה הביא את זה שזה מנהג, שלהקות באמן. אז היום כבר שמים, עושים נפצים, עשו וידוי הריגה כבר. אבל פיצוצים זה היה, דופקים הרגליים, או שהיו לוקחים כל מיני מקלות שכתוב עליהם אמן, ומוחקים אותם, לא משנה. היו עושים פעולות כאלה ואחרות. אומר הרמה, תדע לך, אסור לי שצחוק על שום מנהג של עם ישראל. אז בפורים מקים את המן, ובערב כיפור נותנים מלכות לנו, להוציא את האמן שבתוכנו, מקבלים מלכות. בערב כיפור שואלים אחד מהשני מחילה, סליחה וכפרה, בכיפור מנסים לחבר את הלבבות גם כן על ידי משלוח מנות איש לרעהו. זאת אומרת רבותיי שהכל מקופל בפנים. השאלה, איך אתה משתמש בזה? איך אתה לוקח את זה? האם אתה לוקח את זה באמת ב... מה שנקרא מגדיל ראש, בראייה גדולה, מה שאתה מסתכל זה כמו ילד קטן. זה אתה תחליט. אם אדם יושב, כתוב מי שלומד בין מגילה למגילה, וואי, מעלתו גדולה, מה זה מגילה למגילה? זאת אומרת, מחר בלילה, הוא יושב ולומד. אחד המרבה ואחד המעמיד, שכן לומדים מחר כל הלילה. מלא כל הלילה, כל הלילה לומדים. כל הלילה לומדים עד הבוקר, פנים בנט, הולכים הביתה, ישנים קצת, ומתחילים את המשימות שלהם היום. אז לא תלמד כל הלילה, אבל למד מה קצת. אדם שיקום בו כל למלות השחר ביום פורים, וואו, איזו קבלה תפילות. יקרא תהילים, שצריך לסיים ספר תהילים בכלל גדול. לא יכול לעלות השחר אחרי חצות לילה. תפלל, כל הפושט יד נותנים לו, הקדוש ברוך הוא גם קיים את התורה. אתה פושט יד, ראש אני צריך את העזרה שלך. הוא אני פה. כשאדם מתפלל מקירות ליבו. צריך לדעת רבותיי, יש אנשים שלא יפסידו בחיים שלהם תפילה בכיפור. בואו נענה בכיפור, חבל לך על הזמן. לא משנה מה, תפילת שחרית, הכל. אם הזוהר אומר שפורים גדול, אז איך אתה בפורים
תישן. תקום לי בשיש כאלה, כל שנה אתה רואה כאלה, וואי, לא שמעתי מגילה. מה שעה? חמש בערב. יש כאלה, עוד רבע שעה שקיעה, לא שמעתי מגילה. איפה היית, מעבוד? מה, לא קמת להתפלל שחרית בפורים, להתפלל בית הכנסת עם התפילין, לשמוע פרשת ויבוא עמלק, לשמוע את המגילה ברוב עם? איפה היית? למה? למה יום כזה מסוגל וכזה גדול הלכת לישון? למה? כי בערב פורים, מחר בלילה, הוא הולך לראות מסיבות. הוא הולך לשם, הוא הולך לכאן, הוא חוזר מאוחר, בבוקר הוא לא יכול לקום. מישהו ביקש ממך את זה? לך לישון. לך לישון. מחר בלילה, רבותיי, אין שום מצווה לשתות, ולא רק אין מצווה אסור לשתות, לא שותים. אין שום מצווה ממצוות הפורים חלה בלילה. אין כלום. לעשותם ימי משתה ושמחה, ימים ולא לילות. מחר אין שום מצווה. בלילה, כלום. חוץ ממגילה, שום דבר. חוץ מזה שהרמ"א כתב שיש עניין להרבות קצת בסעודה בליל פורים. עשה סעודה. אבל לשבת ולשתות, והמלך והמן ישבו לשתות? מה זה? מה, בבוקר לא תקום להתפלל? צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים להיות חיילים. אנחנו במשמר המלך. ואנחנו צריכים לדעת שברגע שאנחנו תופסים את הפורים הזה טוב, אנחנו יכולים לפעול ישועות גדולות ועצומות, ולמחות את זכר העמלק. למחוק את הזכר של העמלק, של האמן הזה, האמן האגגי שבא מזרע העמלק, שזה כל הספקות שיש לנו בלב. פורים לובשים מסכות. מה העניין של לבישת מסכות? מלא טעמים נאמרו בזה. אחד הטעמים. כל אחד יודע, כשהוא ילד גדול, אז הוא לא נבל מסכה. אבל הוא יודע, אם אתה חורה מסכה, זה משה, זה דוד. די, אתה יכול לעבוד עליי? הוא יודע. ילד קטן שרואה את אבא שלו עם מסכה, הוא בוכה. אין מסכה. הוא לא מבין מזה מאחורי המסכה. ילד גדול? הנה אבא. מסכה זה כיסוי. זה סתם לא נכון. כי זה מתחזן למישהו אחר, אבל זה לא. הקדוש ברוך הוא מתחבא מאחורי המן, והקדוש ברוך הוא מתחבא מאחורי זרש. הקדוש ברוך הוא מתחבא מאחורי אחשוורוש, ומאחורי מרדכי ומאחורי אסתר. מגילת אסתר זה מלשון אסתר פנים. הכל ניסה. אין שמו של הקדוש ברוך הוא מופיע במגילה אפילו פעם אחת. לא מופיע. למה? שהכל ייראה כאילו... אני רוצה להגיד לכם משהו. מה זה עמלק? עמלק זה לקחת את התורה, לקחת את המצוות, וחיים להגיד שזה סתם. לדבר מהבורא ולהגיד סתם. חס ושלום, כפר לפיהם. ימח שמה ויאבד זכרם. אנחנו מה עושים בפורים? את ההפך הגמור. לוקחים מגילה, שאין בה אפילו פעם אחת שם השם, וכל זה, רבותיי, זה סיפור היסטורי שהלך על פני 9 שנים. מי באים אחשוורוש? באים ממי אחשוורוש? עד דובר שלום לכל זרות, 9 שנים זה לקח. לא תחשבו, אתה קורא את זה ב-20 דקות, 30 דקות, וזה נגמר. הלו, זה 9 שנים. מי היה מקשר בין שם לשם? כשאתה תיקח את כל המגילה, ואתה תסתכל על כל המכלול ביחד, וואו, איך לא אפשר לראות את השם, איך אפשר? אנחנו רוצים, רבותיי, למחות את זכר המלאק דווקא במקום שאין שם השם. גלה את הקדוש ברוך הוא. גלה פה! פה תגלה! המלאק ניסה לקחת את הדברים הכי ברורים ולהפוך אותם למה קריאת ים סוף, הכל... לעשות מדברים שהם ניסים מעל הטבע. ראתה שיבחר להם שם חזקאל בן בוזי, לקחת את הדברים הגבוהים ולעשות אותם כאלה. אנחנו הפוך, בפורים, מוכרים את זכרו של המלאק. מה, אתה רוצה שיהיה לי שכל? אמונה זה בלי שכל, אני שותה יין, אין לי שכל עכשיו. אין לי שכל! ואני כל כולי חי באמונה. זרקתי את השכל ואני איתך, ריבונו של עולם. הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. אני יודע שכל המגילה של החיים שלי, כל אדם יש לו מגילה. כל אחד יש לו מגילה בפני עצמו ועל החיים שלו. הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. אני יודע שכל מה שכתוב במגילת ספר שכתוב עליי זה הכל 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 אלוקות. כל מה שקורה לי בחיים. דברים טובים ופחות. הצלחות וכישלונות. עליות וירידות. נפגשתי עם זה ונפגשתי עם ההוא. ובדיוק ההוא הגיע. ומקרה... אין מקרה. הקדוש ברוך הוא הפגיש. הלכו 2 יחדיו בינתיים נועדו. יש דבר כזה? לא. כל מיתו ידברך. זה מגילת אסתר. מגילת אסתר, מגילה בשביל לגלות. אסתר, לגלות את האסתר. תגלה מה נסתר פה. מי מתחבא פה? היה הרבי
רבי מאיר מפרי משלן, עליו השלום, היה צדיק יסוד עולם. הוא אמר פעם, אני ראיתי, הוא אומר, ראיתי בתלמוד תורה, הוא היה רב בתלמוד תורה, ובאתי כבר לסגור את התלמוד תורה בשעה 5-6 בערב, ללכת הביתה, הילדים הלכו כבר. אני בא לסגור, אני שומע בחיות, בחיות. מי זה בוכה פה? הילדים הלכו הביתה לפני שעה. הוא מסתכל, הוא רואה ילד אחד עומד ככה, ומתחבא, ובוכה. הוא אומר, למה אתה בוכה? הוא אומר, אנחנו משחקים מחבואים, ואף אחד לא מחפש אותי. אתם בלימא שלך מחפש אותך, לך הביתה. אתה השתגעת, לך מחפש אותי פה. נגמר מזמן, אנחנו הביתה. אז הרב חיבק אותו, לידף אותו, אמר לך, בוא אני אלווה אותך. מספר הרב לפרי משלן, תקשיבו טוב, איזה מילים, תראו איזה אנשים גדולים. אומר, הלכתי הביתה ובכיתי יותר מהילד הזה. וחשבתי לעצמי, הרי הקדוש ברוך הוא אל מסתתר, אין אתה אל מסתתר. כמה השם כביכול בוכה שלא מחפשים אותו? הקדוש ברוך הוא אסתר אסתיר פניי, אבל למה הוא מסתיר? כדי שתחפש אותו. כדי שתקרא לו. כדי שתגיד לו, אני יודע שאתה פה. אני יודע שאתה איתי. אני יודע שאתה פה. נכון, הכל נראה כזה, לא מסתדר, איך אמר רבי מנחם מנדל מרים בן אברהם שלום בזמן המשיח, כל כך קושי באמונה, שזה יהיה כמו לטפס סקי זכוכית על קיר שיש, בלי ציפורניים, ובלי מדרגות. יהיה קשיים. תגלה את הקדוש ברוך הוא גם בפינות האפלות הללו. תדע לך שהוא נמצא שם. אתם יודעים, הוא אמר, רבי מאיר פרימי שתעלה שאתה אמר, ילד, שהוא ילד קטן ואבא שלו משחק מחבואים ופתאום לא מוצא את אבא שלו, אז הוא בוכה. הוא בוכה, אבא שלי לא פה. זה שכל של ילד קטן. אומר מישהו, ילד גדול? גם אם הוא לא מוצא את אבא שלו, יודע, אבא שלי פה, הוא רק מתחבר ככה ככה. הוא פה. אומר רבי מאיר פרימי שתעלה ממילא, מי שצדיק ואוהב השם ומאמין בשם, אין לו בכלל הסתר פנים, כי הוא יודע שבכל מקום השם נמצא. זה נקרא גילוי ההסתרה. לגלות. הקדוש ברוך הוא לא הסתיר פניו כדי להעניש אותנו, זה עונש שבתוכו יש שכר עצום ביותר. מה זה? גלה אותי. וכשאתה מגלה את מי שאמר בהיה העולם, אתה האדם הכי מאושר עלי אדמות. סוד של פורים, רבותיי, זה סוד של שמחה. אתם יודעים איך שמחה? התרת הספקות. המלאק זה בגימטרי הספק. כן, לא, לא יודע. לא יודע, זה נכון, זה לא נכון, ככה אמרו בשיוך, התורה אומרת ככה, תגיד, זה אמיתי? מה אתה בולבל? משה אמת ותורתו אמת. הכל אמת. על מה אתה בולבל? מה אתה שומע שטויות שמבלבלים לך את המוח בתקשורת? כל הערב רב האלה. מה אנחנו שומעים אותם? מה אנחנו מאזינים? מה אנחנו בכלל מחשיבים אותם למשהו? הם לא מעניינים אותנו בכלל. אותי מעניין מה אמר רבה, מה אמר רבייה, מה אמר רבי יוחנן, מה אמר רבי מאיר, מה אמר רבי שמעון בר יוחאי. זה מה שמעניין אותי. מה אמר משה רבנו, מה אמר אהרון הכהן? מה וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל? מה ציווה השם לי? זה מעניין אותי. השאר ממש לא מעניינים. השאר ממש לא קשורים למערכת. הם מבחינתי מחוץ לתחום. מעניין פה מישהו מה אמרו היום בחדשות בפורטוגל. אני את הסבתא שלי, אז מעניין. מה שנוגע, אני מעניין אותי. שמסיים את כל הראש שלהם וכל השטויות של העולם, אבל בסוף לא נשאר לו מקום בשביל הדברים האמיתיים באמת. לא נשאר לו מקום לדברים האמיתיים באמת. אדם נתנו לו עגלה ללכת לסופר, אז הוא מילא אותה בכל הסמרטוטים שלו ואומר, חבר, אני לא מבין, הבאתם לי עגלה, אין לי מקום לשים את המוצרים שלכם. הוא טיפש, הביאו לך עגלה למוצרים, לא לשטויות שלך. שנתן לך מקום בשכל להכיל בו את התורה, אתה מכניס בפנים שטויות, ואז אתה שואל, למה לא נכנס לי כלום? בטח, הכל מלא שטויות. צריך לנקות את הראש. צריך לדעת שאין עוד מלבדו. לדעת, רבותיי, שאין מעשה בעולם שקורה בלי רצון השם. הכל זהו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. נקודה. שום מקרה. אין דבר כזה בעולם. כל פיפס, כל פסיעה, כל פגישה, כל מה שלא יהיה, זה הכל ממנו. אם אני הייתי מבין את זה בכל ליבי, הייתי תובע מהקדוש ברוך הוא בכל כוח. בנו של עולם, אתה תעזור לי. רק אתה יכול לעזור לי. אין לי למי לפנות. אין לי למי לפנות. בבלעדיך אין לנו מלך עוזר ומושיע, אין לנו מלך עוזר וסומך אל האתה. אין, אין. אף אחד יכול לעזור לי.
שאדם מחדיר ללב שלו במאת האחוזים, שאין בעולם מי שיעזור וזה רק הבוריד ואנחנו סומך ונשען עליו, אין בעולם ספק שהקדוש ברוך הוא גואל אותו. אין דבר כזה. לא ייקלמו לנצח כל החוסים בך. לא יבוא שוב ולא ייקלמו לנצח כל החוסים בך. מי שחוסם בצילו של הקדוש ברוך הוא, אף פעם לא נשאר מחוץ לתמונה. הקדוש ברוך הוא מיד מגיע. תרם יקראו ואני אהנה עוד הם מדברים ואני אשמע. זה רבותיי צריך להיות חלק מהחיות שלנו. לא חלק, זה צריך להיות החיות שלנו. זה צריך להיות המציאות של החיים שלנו. שאני בתור יהודי אני לא עוד עם, אני העם. עם ישראל יכול לצאת למלחמה דברים שהם נגד שכל. תסתכלו היום במה שקורה שם בסוריה, ברוסיה, מה שקורה שם באוקראינה. תסתכלו מה שנעשה. תראו כמה אנשים נהרגים. פה אומרים נהרגו 13,000, פה אומרים נהרגו בצד השני, אני יודע 3,000, לא יודע מה מספרים. תראו כמה זמן מלחמה, בשבועיים יותר. נכון? עם ישראל יצאו למלחמה יום אחד. יום אחד. לא עם פצצות. לא שיירה של 65-70 קילומטר טנקים ומטוסים. עם הידיים. חרב. חנית. כידון. סכין. פיגיון. קשתות. ביום אחד רבותיי עם ישראל הורגים 75,000 עמלקים יוצאים למלחמה. ביום אחד. אתם קולטים על מה אני מדבר? אם אומרים לך עכשיו שבאוקראינה מתו 75,000, היית מתעלף. גם בעשרה הימים. ועם הפצצות. שם בלי כלום, יום אחד. ביהודי אחד לא מת. אחד. עוד זה מלחמה פנים לפנים. זה לא... זה יורים עליך קשתות. איך זה הגיוני? אין היגיון, בעם ישראל. זרוק את השכל. יש היגיון? שורים, מה ההיגיון? ומה ההיגיון שאתה חי? יש היגיון שאתה חי? יש היגיון שהעם הזה חי פה? אתם יודעים כמה פרס... ימח שמם ויאבד זכרם, מהמניג'אד הזה, זה המן הזה, המן, המניג'אד, גם זה המן. זה הגמד, המניג'אד, גמד ניג'אד, אני יודע, ימח האסמו. אתם יודעים כמה הוא רוצה למעוך אותנו? אתם יודעים כמה סוריה רוצה לכווץ אותנו? אתם יודעים כמה אומות יש מסביבנו שעושים לנשוך לנו את המוח? מי שומר עלינו? ואלו ולא ישן שומר ישראל. אין שום היגיון רבותיי, דעו לכם, אין שום היגיון. אמרתי לכם מה אומר רבי יעקב המדין, יעבץ. הוא כותב בסידור שלו, חרושי, אני אומר לך, אין נס יותר גדול, לא קריאת ים סוף ולא כלום. יותר מהנס הזה של עם אחד, שכבשה אחת ב-70 זאבים, וכולם שיניים חשופות ואף אחד לא מצליח לגעת בהם. זה משהו שמטמטם את כל העולם, תדעו לכם, זה משהו שמטמטם את כל העולם. עמים שלמים נמחקו ולא נשאר מהם זכר. עם שנרדף יותר מכולם, והוקה יותר מכולם, באכזריות הכי גדולה שיכולה להיות. אין עם כזה, אין. אין עם נרדף כמו עם ישראל. אין, אל תחפשו. כן. אף אחד לא עבר פרומיל מה שהעם הזה עבר. ואלה הם הקרירו ונפלו, כל אלה נעלו מהמפה. והעם הנרדף הזה נמצא פה, ובן פורת יוסף, תסתכלו מה שקורה בארץ ישראל, איך, איזה התקדמות, איזה... מטורף, הכל פורח, בן פורת יוסף. הכל פורח. כל זה בזכות התורה הקדושה. כל זה בזכות התורה הקדושה, שאנשים אומרים, מה, חרדים, שלחו לעבוד, סתרו להם מקומות עבודה. אם הם ילכו לעבוד, אתה לא תוכל לעבוד יותר. לא לך לא פרנסה ולא חיים, בעולם יחזור גם לטוב עבור. כי אם אין תורה, העולם חוזר לטוב עבור. זהו זה. אם אין תורה, העולם חוזר לטוב עבור. אתם יודעים, הגמרא אומרת שגדול יום הגשמים, רבי תענית, יותר מיום מתן תורה. יש דעה שאומרת, כמו מתן תורה, שדובר יותר מתן תורה. מה? גשמים? יותר עם מתן תורה, למה? ישר שלמדתי את זה, שאלתי, למה? הסתכלתי בן איש חי, בבן יהוידע, עליו שלום, הוא כותב ככה, הוא אומר, דע לך, שלעשיו יש טענה עלינו. הרי יעקב ועשיו חילקו את העולם. עשיו אמר, אני לוקח העולם הזה, יעקב אמר, אני לוקח העולם הבא. יש לעשיו טענה עלינו. אתם, אסור לכם ליהנות מהעולם הזה. מותר לכם ליהנות רק... ממש כדי צורככם, לא יותר. אסור לכם להיות עשירים, כלום. מפת במלח ומים במסורה. אתם יודעים תורה. זהו, העולם הזה שייך לי. אבל, אומר רבי נשחי, תראו איזה יופי. אומר רבי נשחי, מה קרה? בשעה שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אז זה דין כמו מציל מזוטו של ים. למה? כי העולם היה אמור להתקיים רק עוד מתי? עד 60 בסיוון. שישי בסיוון צריך לחרב. אז לעשיו כבר אין עולם הזה, כי הוא צריך לחרב.
אבל על ידי זה שעם ישראל קיבלו תורה, אז הם החזיקו את העולם. אז כמציל מזוטו של ים, אז הכל מגיע להם. שמעתם? אז גדול יום הגשמים יותר מיום מתן תורה. שיש כאן גשם ויורד שפע מן השמיים ומתחלק לכולם. והקדוש ברוך הוא נותן שפע. הלו, תרים את העיניים שלך למעלה בן אדם. לא מגיע לך כלום. והשם נותן לך. כמה אתה צריך לשעבד את עצמך לקדוש ברוך הוא? עשיו לך לטעון לך, אין לך. ומה אני יכול להגיד לך? יש לך? אבל חיים הקדוש כותב. תראו איזה מילים. מי שלא עוסק בתורה, מי שלא עוסק בתורה, אין לו רשות ליהנות מן העולם הזה עד מדרך כף רגל. שמעתם איזה מפחיד זה? לבין נתן הרשות לדרוך על הקרקע. אין לו רשות. ליהנות מהעולם הזה כלום. מה שנותן האדם זכות ליהנות בעולם, זה התורה שלך. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה. אם אין תורה אין אור, זה חושך. אנשים חיים בחושך, רשעים בחושך ידמו. אם יש משהו בעולם שנותן לי אור, זה התורה. אם התורה נותנת לי אור, מראה לי את העיניים. אני צריך שמישהו יזרז אותי? דברי תורה צריכים חיזוק. הלו, נכון צריך חיזוק. אבל תחזק את עצמך. ידע לך שמה שמחזיק אותך בחיים, מה שמעמיד לך לרגליים זה התורה. תתפוס את עצמך לידיים ותבין. הלו, אם אני אעסוק בתורה, אם אני אקיים מצוות, תורה, שמחה, ססון, זה ברית מילה, עיקר זה תפילין. בואי נא, זה מה שיש לעם ישראל. לא סעודות כמו של אחשוורוש. לא סעודות של, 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 של מטורפים, של אנשים ששותים קצת יין, והוא מסוגל להביא את אשתו ערומה לעיני כולם. זה מטורף! זה מטורף! כל המסיבות היום שיש, כל השיטויות הללו וכל ה... ישבתי במשרד עם זוג. זוג חבר וחברה. היא רוצה לעשות את הפעלה. אז דיברתי איתה, הסברתי לה כמה זה חמור, אז היא ויתרה על הרעיון. היא הבינה. נתתי לה כמה היבטים, אז היא נבהלה. אז בסוף ברוך השם הוצאתי מזה שהם מתחתנים. הצלחתי לגרום לה מתחתן. אז מה היא אומרת לי? אמרתי להם, תראו, יש אופציה, אם אתם רוצים, אז אפשר, כאילו, או היא רוצה בזמן הזה להתחתן, או לא רוצה, והיא אומרת לי, מה, אני מפחדת, מה, אני אבוא לחתונה, וזה פדיחות, מה, יראו שהיא ככה, אז איך זה יהיה? אז אמרתי, עצמי, יש רעיון, אני יכול לחתן אתכם פה בישיבה, ואחר כך תעשו חתונה, שאתם נשואים. היה לי ככה בקורונה, חיתנתי זוג בחצר, אחרי זה, והם עשו איתי תנאי, אתה מחתן אותנו, בתנאי שאתה בא גם אחרי זה לחתונה, שם תתחתן אותנו. אני חכה אותך שאתם נשואים, עשה עברת מהחופה. זה קודשת לי. אני לא יודע, תעשה מה שאתה רוצה, אנחנו צריכים באולם. נגמר ההגבלות, היה אולם, הביא אותי לאיזה אולם עם חצר, בחצר גינת ביתן המלך. לא יודע, ברחובות איזה אולם, לא יודע, משהו ענק. בקיצור, עכשיו, התלמיד שלי בא איתי, זה בדודה שלו. הוא אומר לי, הרב, אני מה אתה תעשה? מה אתה תחכה? וכולם, החתן והכלה עולים, וכולם, וואו, דופקים. קחתי את הכוס של היין, הם יודעים מה אתה אומר. תגיד להם, ארונות, שולחנות, כיסאות, אל תזכן, אני אגיד לך אמן. באו לאכול ולרקוד. עמדתי שם והחזקתי את הכוס ואמרתי, ויתן לך אלוהים את השמיים ומי שמנה משמני הארץ. וכולם, איזה רב. משמני הארץ, הבאתי להם שמן קנולה, הבאתי להם שמן תה, שמן, שמן אגוזים, שמן צנונות, שמן פקועות. קיצר, אני אומר פסוקים. ועשה חיל באפרתה, ייתן השם את האישה הזאת, הבעל ביתך כאחן וכליה, וכולם, בואי נעשה חופה ארוכה. בסוף אני עושה, סברי מרנן, כולם לחיים, ברוך אתה השם, בורא פרי הגפן, אני שותה. יש איסור ואחר גפן, אין איסור. זה נקלה לשתות. שתה. יאללה, שבור את הכוס. לא טבעת, אף אחד לא שאל, קח את הכתובה, תן לה. כולם מסתכלים, שבור את הכוס, כולם כולם. אף אחד לא שאל איפה היה זה, איפה היה זה, אף אחד לא שאל כלום. מה, הכל בסדר. באו אליי למטה, ירדתי. ועוד הרב, איזה חופה, אני רוצה כזה לבן שלי, אתה יכול לבוא? מתי זה? עוד חצי שנה. חצי שנה. איזה יום? שלישי. אמרתי להם. אמרתי, מה יש ביום שלישי? אמרתי, יש לי שיעור, אני לא יודע לשום עבוד.
וואי, אתה לא יכול אולי להזיז את השיעור. אמרתי, תזיז את החתונה. אין דבר כזה בעולם, אין, לא מתהפך. אבל מה שאני אומר לכם, רבותיי, זה... תראו, ישבתי עם הזוג הזה, מה היא אומרת לי הקלה? אתה יודע מה זה מצוין, אני באמת מעדיפה. נעשה בישיבה, ואחרי שאני ילד נעשה בחתונה, כי אני רוצה, אתה יודע, לשתות בחתונה. למה? אישה שותה? לא מכיר את זה. מה קרה לך? אני אומר, קרה לך, לא מה קרה לי. מה זה השטויות האלה? תגידי, גברת, זה לא לעניין, את רוצה להיות אימא? תשתי, תעניקי את הבן שלך, יהיה מסטול? מה העניינים איתך? תרדי מהבלבולים האלה, אמרתי לגברת, תרדי. רבותיי, זה משוגע לגמרי, אנשים, החתונה שלהם זה השתייה, והמלך והמן ישבו לשתות. ובזה אני מסיים. אני אומר לכם, זה דברים שאני רואה, ואני מצטמרר, זה לא שאתה צוחק, חלילה, אתה צוחק, ואתה צוחק מכאב. אני יושב עם זוג, הורים, לשני, לחתן וקלה שהולכים להתחתן, אני יושב איתם בבורט, ואני מדבר איתם כמה אתה עוזר וכמה אתה עוזר. אז ההורים של החתן מנסים לתת ממש מכל הלב. אני שואל את האבא של הקלה, מה איתך? אני לא יכול. אתה לא יכול? האדם שאני מכיר אותו יושב, מה זה יושב טוב? שוכב, לא יושב. מה העניינים? למה אתה לא יכול? אני אגיד לך את האמת, עולה לי רק שתייה חריפה לחתונה עולה לי 20,000 שקל. מה? הוא אומר לי, את זה אני משלם, זה החברים שלי, תשמע, זה פדיחה, אני חייב, אני קונה ארגזים של אקסלים וארגזים של וודקה, ותשמעו על מה הוא חושב. תעזור לבן שלך, הוא קונה אקסלים. באתי לחתונה, לא האמנתי, רבותיי, אני רואה, לא, ארגזים על ארגזים, על... כאילו יש פה מסיבה של 8,000 רוסים. וודקות עד התקרה. והכל על השולחנות, וכולם, יאללה, מה נהיה? הוא לא עזר לבת שלו. הוא השקיע כסף בשתייה. אתם מבינים על איזה ראש כאן, זה מטורף. רבותיי, יש אחד שרואה בפורים, בקבוק יין. רואה בפורים, סעודה. רואה בפורים, הוללות. ויש אחד שרואה בפורים, איי, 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 פה אני הולך לגלות את אבא שלי. יש לי יום אחד שהשם נותן לי מה שנקרא, בוא. הביאני המלך חדריו. הביאני המלך חדריו. ותלבש אסתר מלכות, ותיגע בראש השרביט. אפשר להיכנס ביום פורים, כתוב בספרי חסידות, כמו שכהן גדול נכנס לפני ולפנים, יום אחד בשנה, שזה בכיפור, יום הכיפורים, כל יהודי יכול להיכנס לפני ולפנים מבחינה רוחנית. להיכנס ממש לתוך החדר של המלך. לכן אני אומר, רבותיי, איך תיקח את היום הזה? זה מה שתקבל. קח אותו ברצינות, תצליח.